טוב, אז היום אנחנו הולכים לשחק. תקשיב. היום אנחנו הולכים... מצאתי משחק חדש, לא ראיתי לכם אף פעם משחק. נקראתי את זה לייב, נעשיתי ולכל פעם 30 אלף שעות, אם תעשי עוד, אז ילגו, אני אעשה את זה עכשיו עוד, עוד, זה חדש, אל תדאגו. כי דיגו, הוא יהיה עוד התנות הסריכים, אתם סריכים וגם תרזו מרות אם אתם חדשים פה לייק, סאב מלפי את הפעמון שעתיים פה ואני עדיין אוהב Gus World. And this is the world I guess. Holy. Something was over here. You fight to be the most big.
יש! חברים! אני פלם! אני פלם! חסם! יש! יש! ג'נו בורדו? כן? שמענו שחברת החשמל יצאה לדרך חדשה ו... מי פה השולל? זהו... מי שלא יודע, שוב יפה מאוד. יאללה בואו, לא סגור, מטרה יפה מלפלייק.